דמיינו לכם את תל אביב ללא קבוצות פרסט לוגו ליג ג'וניור. לפני 4 שנים זה היה המצב. מאז הדרכנו מעל 750 ילדים ברחבי תל אביב, מעל 40 קבוצות, שכבות חלשות, שכונות מצוקה, מחוננים, דתיים, לקויי שמיעה, בנות ובנים. זאת המשפחה שלנו, משפחת דיבאג. היא מורכבת מ-3 קבוצות FLL ו-42 קבוצות פרסט לוגו ליג ג'וניור. חשוב לנו לציין שאנחנו, חברי הקבוצה, בוגרי התוכנית, מדריכים את הקבוצות בעצמנו. אנחנו משקיעים בהדרכה זמן ומאמצים כל השנה, כל שבוע, מספר פעמים בשבוע, מספר שעות כל פעם. בממוצע אנחנו מדריכים FLL וג'וניור 174 שעות בשבוע. בזכות דיבאג הצלחנו לפתוח המון קבוצות בתל אביב, שלאט לאט זה גם עם השנים מתפתח, ודיבאג התחילו להוביל את המהלך של למנטר קבוצות. בשנה שעברה יצרנו קשר עם פרסט רומניה, במטרה לתמוך בהם ולעזור להם לפתח את קהילת פרסט ברומניה. ליווינו קבוצות רומניות בתחרות בישראל, ודירכנו אותן בצוות פרסט רומניה בסדנה שלנו. מאז נוצר בינינו קשר משמעותי מאוד. כבר שנה שנייה שאנחנו שולחים מתנדבים לתחרות FTC ברומניה. ביקרנו אצלם והעברנו להם סמינרים בנושא קהילה, הדרכה וערכים. סרטונים אלו נצפו על ידי יותר מ-3,000 אנשים. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני קודם כל גאה מאוד בהישגים שלכם. אני גאה על כך שיש לנו קבוצה של נוער שמשתתפת בדברים מהסוג הזה. אני כמובן מאוד נהנה לראות את ההתלהבות שלכם. ולעיר שלנו אתם מביאים הרבה כבוד וגאווה והנאה. יפה. יש פה קבוצה שסוחפת אחריה בית ספר שלהם, למרות שמדובר בכמה עשרות של תלמידים, בתרומה לתלמידים במקומות אחרים, עם בתי ספר יסודיים, גני ילדים, ואפילו בעבודה עם אוכלוסיות אחרות, תמיד נבחרת רובוטיקה שם. הם עושים את זה במקצועיות, ממקום שווה לכל נפש, בגובה העיניים, והתוצאה יותר ממרשימה. הנבחרת הזאת היא פשוט דבר של בית ספר שלהם, ועושה עבודה מופלאה, לא רק ברמה הטכנולוגית, אלא הרבה מעבר לזה, במיוחד במה שנוגע לחיבור בין בני אדם. כל שנה אנחנו עורכים יותר מ-30 ימים פתוחים אצלנו בסדנה. בסך הכל מדרכים אצלנו כל שנה 650 מבקרים. Mentors this year were girls. They gave me inspiration to go into engineering and technology. I also want when I'm older to join Debug. It seems like a lot of fun. כנציגים רשמיים של First Ladies בישראל, חשוב לנו לעורר בבנות את האהבה למדע וטכנולוגיה. כבר 4 שנים שבקבוצות שאנחנו מדריכים יש 50% בנות. העברנו פעילויות והרצאות לבנות במשרדי גוגל, בבית אריאלה, ברומניה, ובכנסים נוספים ברחבי הארץ. זה מה שבונה אותנו כמשפחה, משפחת דיבאג.